Everybody say hello to Shane. Hi, Shane. Hi, Shane. Our hugs for you, honey. We miss you. Wait, where is he? He's stuck in Tampa, yeah. And how are they? What are you eating now? Hot dogs. Yeah. Hell yeah. Wait, how are you talking to him? We hope you get better soon. Yeah, we're making a video. אנחנו באמצע שום מקום כרגע. עושים hot dogs. הדלקנו אש. אנחנו ממש באי. אי בתולי. אין פה אף אחד. ונראה לי שכל האי הולך להישרף, אז אני אלך לכבות האש. למשפחה שלי אני מת עליכם. ואלה כל החבר'ה של נבונים, שהם עושים נבו יוב, שזה האוניברסיטה של נבונים בתוך המחנה. וזהו. הם אוכלים עכשיו נקניקיות. תראו את האש שהכנו. אתם יכולים לראות את האופנועי ים. אני הולך להכין לי נקניקייה. ביי!